התערוכה זה תולדה של בעצם שנת ה-80 לקריית אונו. מי שבעצם התחילה עם הרעיון הזה היא יעל מורי, מנהלת מרכז האמנויות הקודמת. קריאת הפתיחה של התערוכה התחילה בטקס יקיר העיר לפני מספר שבועות עם 33 אומנים מקריית אונו והסביבה. ולאחר מכן פירקנו אותה והקמנו אותה מחדש בתצורה שונה כאן בספרייה העירונית. מי שעצרו את התערוכה זה נטע גולד, יחד איתי. התערוכה בעצם מציגה ארבעה נושאים מרכזיים, שכל אחד בעצם במדיום שלו, אם זה בציור, צילום, פיסול, הביא את האינטרפטציה שלו, חיבור להשראה בין העיר עצמה לבין העשייה האומנותית שלו. אני בחרתי לרקום אותה, ואני לא יודעת אפילו להסביר למה בחרתי לעשות אותה בצורה כזו. אני דקרתי אותה המון פעמים. הסיפור שלי עם יונה, אני בצעירותי הסתובבתי בקריית אונו, ובמרכז המסחרי לפעמים הייתי פוגשת אותה. בעיניי שידרה המון אנרגיה, המון עוצמה, ואפילו הפחידה אותי. נראתה לי קצת כמו איזה מכשפה עם השיער השחור והעיניים השחורות האלה. וכנראה שהבחירה שלי עם המחט הייתה לעשות איתה. לעשות משפטים או משהו, אני לא יודעת, זה לא היה מודע, זה ממש לא היה מודע, אבל זה מה שקרה. נושא היצירה זה בית בכפר, ואני במקור הגעתי למרכז מזיכרון יעקב, גדלתי שם. כששמעתי על התערוכה ורצו שנשתתף, אז ישר המקום הזה של הכפר זה הדבר שרציתי לציין, והציור זה באמת ציור של סדרה של שלושה ציורים, מיניאטורים, של בתים בכפר, בין גבעות, ירוקות. אני הגעתי לפה לפני 40 שנה בערך, ואני גרה במקום שמול הבית שלי יש גינה ציבורית, ושם יש ספסל, וזה היה ספסל של החיים שלי, ששם היה לי את המקום לחשוב על עצמי. משם ברחתי, שם נהניתי, אני קמה בבוקר, זה מה שאני רואה מול העיניים כל בוקר, ירוק. זה המקום הבטוח שלי. זה מרגש כל פעם חדש, זה באמת לראות פתאום שהיצירה שלך מקבלת כל כך הרבה פידבקים, ושאנשים נהנים מזה וטורחים גם להגיד לך, זה מלטף את האגו, אין ספק. אנחנו מזמינים את אומני קריית אונו וגם מהסביבה להגיע ולהצטרף לפורום אומני הביקה, כי אנחנו מכינים עוד הרבה מאוד תערוכות, גם קבוצתיות, גם תערוכות יחיד בהמשך, שיהיו גם בספרייה וגם במקומות אלטרנטיביים נוספים כאן ברחבי העיר. אני חושבת שהעיר הזאת צריכה לתת מקום מאוד משמעותי לאומנות. אנחנו קבוצה של אנשים שמובילים את זה יחד עם עדי, ואנחנו עובדים קשה ויוצאים לדרך נהדרת.